מה, אני גם יודע קראטה, לא אמרתי לך? נראה לך אני יודע קראטה? נראה לך אני יודע קראטה? מה, לתת כזה קאט, ככה? אני טל, שם במה שלי זה סקס ווילס, אני בן 16, מאשדוד, מפיק, יוצר, סטודנט ב-BPM. התחלתי לעשות מוזיקה בגיל 8, הורדתי פרוטי לופס מאיזה פורום מחשב, משהו לא מקצועי בעליל, והתחלתי לשחק, לחבר שם דברים, לופים מסוימים. בגיל 10 נראה לי, לקחתי את זה קצת יותר ברצינות, התחלתי להוריד VSTs, כמובן בצורה פיראטית, או שלא, עדיף לא להגיד את זה. התחלתי טיפה להתעסק עם פריסטים, עם סאונדים שכבר קיימים, להפוך את זה לצבע שלי בתכלס. אני חולה בתסמונת טורט, וכאילו, לא מוותר לעצמי, לא זה. קורה לפעמים שאתה מבין, קוראים דברים. ניסיתי המון תרופות, טיפולים, דברים מסוימים. אני לא חושב שיהיה תחליף, או היה תחליף למוזיקה. אני לא חושב שמשהו יכול לרגש אותי, כמו המוזיקה, להביא לי את ההרגשה הזאת, את הביטחון הזה, את השקט הזה, אתה מבין? את השלווה המסוימת הזאת שאני יכול לשבת וליצור, להוציא את עצמי, להפיק את עצמי על התוכנה, על הכלי נגינה, זה לא משנה על מה, פשוט להוציא את עצמי. במרץ 2013 החלטתי שאני צריך לעשות סוויץ'. אני לפני זה שחררתי מוזיקה עם שם הבמה שזה השם הפרטי שלי, טל רוחמן, והחלטתי בבין רגע כזה לפתוח את המעצמה של בן אדם אחד שנקראת סקס ווילס. כיום זה הסדר החיים שלי, אני מתפרנס מזה, אני חי את זה. כאילו תמיד אהבתי דאבסטפ, מוזיקת בס, הייתי נכנס לערוצים האפלים האלה, UKF דאבסטפ, דאבסטפ נט. המון שנים אני לא שמעתי את זה ולא התעסקתי עם זה כי אני חשבתי שאני לא אצליח לעשות את זה. אני ישבתי וניסיתי לשים דברים, לא הצלחתי ליצור סאונדים, לא הצלחתי למצוא תופים מתאימים, לא הלך לי. הרמה המוזיקלית לא הייתה בשמיים, כמובן יש אנשים שמתחילים שם במה חדש והרמה שלהם זה, אבל תוך כדי שבעצם התפתחתי וגדלתי לזה, אז גם הרמה המוזיקלית גדלה. שחררתי בהתחלה רמיקסים, בוטלוגים, כי היה לי קשה יותר עם חומרים מקוריים. ניסיתי כמה שיותר לקחת את המשהו שכבר בנוי ולפתח אותו, כי פחדתי בתכלס ממה אנשים יגידו על דברים שאני מכין. היום אני כבר 100% מכין סאונדים משלי, אני לא אוהב יותר מדי להשתמש בדברים מוכנים, דברים שכבר שמעו, אוהב ליצור בתכלס, כי לפי דעתי זה גם חוויה ליצור את הסאונד שלך. היה לי סוג של בום קטן, להיתקע עם ה100 עוקבים האלה, פשוט עליתי לאיזה 2,000 עוקבים, בקטע של שחררתי פשוט מוזיקה כל יום כמעט. הבנתי שלא הכל חייב להיות מושלם, לא להכל יש מיקס מושלם, וגם רעיון טוב יכול לבוא טוב. אז זה נתן לי את הפוש הזה להתחיל וליצור חומרים מקוריים. זה המפתח, לעבוד, להוציא שירים. ככה הגעתי למי שאני היום, מבחינה של סדר גודל של 55,000 עוקבים בסאונד קלאוד, מיליוני צפיות ביוטיוב, אני מדבר איתך על 10 מיליון, 5 מיליון, בשפע. הוצאתי שיר עם בחור שקוראים לו E-Hide, הוא שם גדול גם היום, גם היה שם גדול בדאבסטפ, וזה בהדרגה התחלנו להכיר ושלחתי לו משהו וזה פשוט עף. לפי דעתי זה בין הקטעי דאבסטפ הכי שוברים שאני מכיר, אני מנגן את זה כל הופעה. זה פתח לי את השם, אנשים, אומנים התחילו לדעת מי אני. כאילו, היה תודעה, אנשים היו מודעים לזה שאני קיים. ב-2015 קיבלתי את ההזמנה הראשונה שלי להופעה בפריז. זו הייתה הופעה די גדולה, בסדר גודל ממש גדול, היו שם אומנים הרבה יותר גדולים ממני. זו הייתה התרגשות עצומה בתכלס. והמחשבה שהילד בן 15 נוסע לבד להופיע בפריז, זה לא ברור מאליו. אבל הם אהבו את המוזיקה שלי, הם האמינו בי, והם היו מוכנים לקחת את הסיכון הזה. אחרי הסט אנשים קפצו עליי עם מצלמות, עם גו פרו, עם דברים, אנשים הכירו אותי כבר, היה תודעה. אנשים, אני אוהב את השיר הזה שלך, אני אוהב את השיר הזה שלך, וכאילו שניגנתי שירים שלי, אנשים הבינו, הם הכירו, הם התחברו לזה, הם קרדו איך להגיב לזה. 1, 2, 3
בגיל 15, באוקטובר 2015, הבנתי שקשה לי במסגרת של מערכת החינוך. אני מאוד הייתי מדוכא, חרדות, לא ישנתי בלילה, בין אם זה בכי והסתגרויות והמון דברים רעים שאני לא מאחל לאף אחד, ואני מאוד שמח שאני כבר במקום אחר כרגע. אז דיברתי עם יועץ לימודים מ-BPM, הוא הבין את הגיל, את כל הקשיים, אני הייתי בן 15, אז באתי לפגישת ייעוץ עם אמא שלי וסידרנו את הדברים כמו שצריך. בינואר התחלתי ללמוד ואני לא חושב שיש מסגרת בעולם שהייתה יותר מתאימה לי מהמסגרת הזאת. יש פה אינטליגנציה כללית בכל המקום הזה שאני מאוד מחבב. אתה יכול לפתח את עצמך פה לכיוון שלך, זה לא שאתה בא ואתה לומד שככה צריך לעשות. אתה בא ואתה לומד שיש את זה ואת זה ואת זה אוף, פשוט אוף. כשאתה מסיים את הלימודים שלך, יש לך בסיס מסוים שאתה יודע שאתה יכול להמריא. אתה יכול לפתוח שם במה ואתה יכול לעוף. יש לך תמיכה, יש לך גב, ובעיקר יש לך ניסיון, ותק. זה לא סתם הלימודים האלה. כרגע אני עובד על בעיקר, כמו שאמרתי מקודם, להמשיך לעשות מוזיקה. אני חושב שזה הדרך לגדול. מצאתי את עצמי כבר. אני יודע לאן אני מכוון, יש לי תוכניות לעתיד. אני מנסה לעבוד על יותר הופעות. לגדול טיפה בגיל, עוד מעט יש לי גיל 17, כמובן לעבוד על ויזת אומן לארצות הברית, שזה אוטוטו יוצא לפועל, טור בארצות הברית ולפגוש אנשים מסוימים, את האנשים הנכונים, יש תוכניות גדולות.